היה יהודי מיוחד ששמו היה רבי יצחק משה. היה גר בחוץ לארץ בזמנו של האדמו"ר הזקן בעיירה שנקראת יס. יש יס, יש יס. והוא נכנס, הפך להיות חסיד של האדמו"ר הזקן בעל התניא. ואתם יודעים שאחד המאפיינים של חסידי חב"ד שהם מיסיונרים דקדושה. הם מנסים לשווק כל הזמן את מה שמאמינים. זה חלק מזה שזה הוכחה שאתה מאמין במשהו. אם אתה מאמין, אתה מנסה לשווק אותו גם כן. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום. לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כל הלוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם, תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות, ברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב, בבנה, בחיה, במזונו ובכול הרוויח, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליה. והוא קיבל פלך שהיה נקרא פלך אפטה, שם מקום באזור של רוסיה, ושם הוא הפיץ תורת חסידות חב"ד. אבל כמו שאומרים, יהודי אחד, כמה יהודים צריכים בשביל לריב? מספיק אחד. הוא רב עם עצמו, אם יש שתיים אז זה כבר ארבע, שאל חמש, שש. היה שם קבוצה של יהודים חסידים, אבל חסידים אחרים, חסידי אפטה, ולא מצא חן בעיני האדמו"ר שלהם, הרב שלהם, שנכנס פה החבדניק הזה וחושב שכל העולם שלו, מנהל פה את המדינה, מוסר שיעורי תניא, גורם לאנשים לנסוע לבעל התניא, ומה איתי? קצת קפיד. ואני רוצה לומר לכם שהקפדה זה תמיד דבר לא טוב, תמיד לא חיובי שמישהו מקפיד עליך, אבל כשצדיק מקפיד עליך זה גם יכול להיות מסוכן. אז אותו אחד כבר התחיל להרגיש את ההקפדות, אז הוא הלך לרבו, זה כבר היה אחרי הסתלקות של בעל התניא, זה היה האדמו"ר האמצעי בנו של בעל התניא, הלך אליו, אמר לו, מורי ורבי, מה אני עושה? אני מרגיש את הרנטגן של הרב מאפטה, הוא מקפיד עליי. אז אמר לו האדמו"ר האמצעי דבר שיכול לעזור לנו גם כן, משהו נורא מעניין. אומר לו, יש אזרח ויש חייל. אזרח מקבל מהמדינה ביטוח לאומי וזה, יש לו זכויות, יש לו חובות. אבל האזרח לא כל כך נדרש להשקיע כמו שהחייל. החייל משקיע הרבה יותר מאשר האזרח. מכיוון שהוא משקיע יותר, יש לו זכויות יותר גדולות. מה ההבדל בין אזרח לחייל, הוא אומר לו? אם אזרח עשה טעות, מעמידים אותו לדין וממצים איתו את הדין. ואם חייל עשה טעות, מוחלים לו. למה? אתה הרי כל כולך עושה למען המדינה, למען הארץ, אתה עוזר, אתה מושיע. יש לך פריבילגיות מיוחדות. אמר הרבי האמצעי לאותו חסיד, יש נשמות של בני אדם שהם נשמות של אזרחים. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. יש אזרחים. ויש נשמות של חיילים. יש אנשים שהם יושבים בצל כל החיים שלהם. לא עושים שום דבר מיוחד עם עצמם. רק אוכלים ענבים, פיסטוקים, ונהנים מהעולם. אזרחים, הם צריכים לשלם. כל טעות שהם עושים הם משלמים כפליי. יש אנשים שהם כל הזמן יזמים, הם כל הזמן עושים, הם חיילים. חייל, יש לו פריבילגיות, אם הוא טועה מוכלים לו. אני מבטיח לך, אומר הרבי האמצעי לאותו חסיד,
לא יעונה לך מאומה. מכיוון שאתה חייל, יש לך שמירה מיוחדת. יש לך אופציות לעשות יותר טעויות מאדם אחר, כי אתה עושה, ומי שעושה גם עושה טעויות. אז לכן מוכלים לך עליהם, מפני שהקדוש ברוך הוא אוהב שאנשים עושים. הקדוש ברוך הוא אוהב אנשים אמיצים. הקדוש ברוך הוא אוהב אנשים כאלה שלוקחים אחריות, מגלים אחריות וקופצים למים. יכול להיות טעות, יכול להיות שהם קפצו לבריכה ריקה, יכול להיות שהם לא היו בשלים מספיק, הם יקבלו עזרה מלמעלה להציל את עצמם ולהציל גם את האנשים שבשבילהם הם קפצו. זה היסוד, אלה הם החיים, זה הבסיס. ולכן הנושא שלנו היום זה להיות אמיץ, להיות אמיצים. איך אנחנו מצליחים לממש את הרצונות שלנו, איך אנחנו מצליחים לממש ולתקן את העולם שסביבנו עם לב חזק, עם עוצמה חזקה. ואני חושב שראוי לנו קודם כל להגדיר אומץ מהו, וזה יהיה החלק הראשון של השיעור. נגדיר את האומץ בווריאציות שונות, והחצי השני של השיעור יהיה איך מגיעים אל האומץ. אז אנחנו מתחילים את הנסיעה שלנו, את הטיסה, והנסיעה שלנו, כמו שאומרים, קודם כל אומץ מהו. מוריי ורבותיי, הדבר הראשון הכי קשה לבני האדם זה להיות משונה מהאנשים שנמצאים סביבו. כותב הרמב״ם, האדם נברא להיות מדיני. מדיני זה הכוונה חברתי. האדם הוא יצור חברתי, הוא מושפע מהחברה, הוא משפיע על החברה, והאדם לא מסוגל לראות את עצמו שונה מכולם. בודדים הם האנשים שיכולים לשחות נגד הזרם לאורך זמן. ולכן אומרת המשנה במסכת אבות, על יבוש מפני המלעיגים, משום שאחד הדברים הקשים לאדם, אפילו אם הוא יודע שמה שהוא עושה זה אמת, מכל מקום הוא לא מסוגל לעשות את האמת הזאת אם כולם צועקים אחרת, זה מפריע לו, נדרש ממנו לעמוד נגד הזרם. אני רוצה לתת דוגמה קטנה כדי שתבינו על מה אני מדבר, ללכת נגד הזרם. נראה לנו לא כל כך קשה, אבל ישנם דברים שהם מוסכמות מחשבתיות, אבל אם תחשבו עליהם עוד דקה אתם תראו שזה לא נכון, זה לא צודק. זו דוגמה לעניין. אחד מהתלמידים של האדמו"ר הזקן, רבי יצחק אייזיק מאומיל, היה משמש בין שאר התפקידים שלו בתור רב עיר, בתור משכיל בחסידות, היה לו תפקיד נוסף, איש חברה קדישה, הוא עוסק בקבורת מיתים. תראו, היום זה נראה כמו תפקיד אולי שולי, אבל פעם זה היה תפקיד חשוב. אדם שמטפל בנפטרים זה יחס מיוחד, יש לו זכות מיוחדת. גם בעל התניה בגיל מאוד צעיר התמנה להיות איש חברה קדישה. בקיצור, יום אחד זה היה לג בעומר, הוא לוקח פטיש והולך לבית העלמין, מגיע למצבה מסוימת ומתחיל לנפץ שמה חלקים מסוימים מהכיתוב של המצבה. העוזרים, התלמידים שרואים את מה שהוא עושה עומדים נדהמים, מה אתה עושה? למה אתה עושה את זה? איפה כבוד המת? בית העלמין, לשבור מצבה? מה קרה לך? אז הוא, שהוא היה איש בעל מדרגה וידע מה קורה בעולמות עליונים, אומר להם, הבן אדם הזה, הילדים שלו כתבו על המצבה, הם פשוט התבלבלו, הם חשבו שזה המצבה שלהם, פשוט התבלבלו. מה פירוש? אתם צוחקים? היום גם כן אני רואה אנשים שכותבים על המצבה מה שהם רוצים שיראו שהם כתבו על המצבה. זה לא הכבוד של ההורים, הם רק רוצים, כמו שאומרים, לפרגן לעצמם, איזה אבא היה להם, איזה אמא הייתה להם. אז הם מוסיפים כל מיני דברים שחציים אמת וחציים לא אמת, אבל איך אומרים? כדי להרגיש טוב על הלב. אני מכיר אנשים כאלה שרבו עם ההורים שלהם כל החיים, וכשאני אומר רבו, זה גם בראש השנה לא מתקשרים להגיד שנה טובה, ובטח לא מתקשרים להגיד סליחה בערב יום כיפור. ואף על פי כן, אחרי שנפטרו, הם עשו איזה מצבה מפוארת עם המון המון כיתובים והמון המון דברים. למי הם עשו את המצבה?
אתם יודעים מה? אתם לא מבינים אותי. סליחה. אם יש הורים שלא משקיעים בילדים שלהם רגע במשך היום, במשך השנה, אין להם זמן בשבילהם. מתעלמים להם מכות, עסוקים עם עצמם, רק בעצמם. מגיע יום הולדת, כל הבניין רועד מהקוריוקי, מהזה וזה וזה, למה? הם עושים סיבה מפוארת, משהו, זה. למי הם עשו את המסיבה? לעצמם. למה? לחפות על הכאב, אנחנו לא עושים שום דבר לילדים שלנו. זה טבע של אדם. אז יש אנשים שגם במצבה ככה. אבל אתם חושבים שזה טוב לנפטר? רבי יצחק אייזיק אמר שבשמיים, הוא ראה מה שהיה בשמיים, הוא רואה בשמיים, באו לנפטר הזה בטענות, הביאו לו את הטס הזה של המצבה, והראו לו, תגיד, זה אתה, האיש הצדיק, התמים, המושלם, היקר באדם, אוהב צדקה וחסד, אוהב שלום ורודף שלום. כל מילה שהוא אמר, תחשבו כמו בווידאו, אמרו, היקר באדם, נו מילה, כל אדם הוא יקר. אבל אוהב שלום, רודף שלום, הביאו לו את הסרטונים של כל המריבות שהוא עשה בחיים שלו. גומל חסד לכל אדם, הראו לו כמה אנשים שהוא לא גמל איתם חסד. אז מה זה השקר הזה פה על המצבה? אתה צריך לשלם על זה עכשיו. הוא אומר, כשאני ניפצתי את המצבה עם הפטיש, אני הצלתי אותו, גאלתי אותו מהמלאכים למעלה שבאו אליו בטענות. עכשיו אני אומר לכם, זה נשמע כמו דבר חדש, זה נשמע, אוי, מה? לא חשבנו על זה. מוריי ורבותיי, זה דבר ישן, זה דבר ישן ש... העולם חושב שהוא מכבד את הנפטרים, אבל הוא מכבד את עצמו, לא זורמים לב. העולם חושב שזה מועיל, זה לא מועיל, זה מזיק. תבוא ותגיד את זה לאנשים, יגידו, תגיד, אתה נפלת על השכל, אתה הולך נגד הזרם. אבל האדם שהוא אמיץ, והאדם שיש לו אמת, נדרש ממנו ללכת נגד הזרם. כן, זה חלק מהתפקיד, זה חלק מהעניין. אז קודם כל, אמיצות מהי? הליכה נגד הזרם. כמובן שיש לך אמת. הליכה נגד הזרם זה לפעמים לדרוש בחוזק ולטבוע צדק. לדרוש מה שמגיע לי. לדרוש מה שמגיע לאחרים. הליכה נגד הזרם זה לא רק ביחס לדבר שאני הולך נגד הזרם של האחרים, אלא למרבה התדהמה לפעמים אני צריך ללכת נגד הזרם שלי. אני צריך ללכת נגד מה שאני חושב גם כן, אני צריך להילחם, אני צריך אומץ הלב נגד עצמי, זה הזרם, הזרם שבקרבך. תראו, נשאל אתכם במילה אחת, האדם מהו? חסד? מה הוא אוהב יותר לעשות? חסד הוא גבורה. מה האדם אוהב יותר? לחלק סוכריות לילדים או לתת להם פליקים? מה האדם אוהב יותר? יש פה שאלה בכלל. כל פעם שאנחנו עושים גבורה, אנחנו אחר כך שוכבים על הספה ככה ומרגישים, מתנשמים, מתנשפים. אתם מדברים עם מישהו בטלפון, הייתם צריכים להוציא את הלב, לצעוק עליו, על חוסר צדק שמתנהג וכולו וכולו. אתם מרגישים אחר כך עייפים, אין לכם כוח לעצמכם. האדם אוהב חסד, הוא לא אוהב גבורה. אדם אמיץ זה אדם של חסד או אדם של גבורה. אמיצות זה גבורה. אמיצות דורשת מהבן אדם להוציא מעצמו כוחות, לעמוד בתוקף על סייגים, לעמוד על שלו. זה מוציא אנרגיות הרבה יותר קשות, ולכן נדרשת אמיצות. כי אמיצות היא בעצם ללכת נגד הטבע הטבעי שלי. הטבע הטבעי שלי זה להיות טוב, לחייך, לאהוב, לשמוח עם אנשים, לתת לאנשים. זה האמיצות. האמיצות זה לעשות הפוך ממה שהטבע שלי, לעשות הפוך ממה שבא לי, הפוך ממה שהולך לי בקלות. ללכת בגבורה, לפעמים עם אחרים כשצריך, ולפעמים ללכת בגבורה עם עצמי, עם משהו שאני. האמיצות, אומר הרבי הרייץ, זה לעשות דבר לשם שמיים, ללא שום קבלת כבוד, ללא שום קבלת תמורה. לקבל בסבר פנים יפות אורח, בלי שיגידו לי יישר כוח. לגשת ולעשות טובה למישהו, בלי שיעשו ממני תמונות ויפרסמו בעיתון. בלי לנסות לקבל איזושהי תמורה לזה, משום שאם אתה עושה את זה לשם תמורה, אז זה כבר לא אמיצות. אמיצות זה שאני מסוגל לעשות דבר על נקי, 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 ללא שום תערובת נוספת. אוקיי, אז עד כאן דיברתי, בחינה של אמיצות של בן האדם עם עצמו, בחינה של אמיצות של בן האדם עם חברו. אבל יש בתוך בן האדם עם עצמו דרגה עמוקה יותר של אומץ.
חשבון נפש. היכולת של האדם לעמוד מול עצמו ולתת דין וחשבון על דברים שהוא עשה. על דברים שהוא עשה או על דברים שהיה צריך לעשות ושהוא לא עשה. עכשיו, מה הוא הכי קשה לאדם? אני כבר עושה את זה 20 שנה. אני עושה את זה כבר 30 שנה. אתה רוצה לומר לי שכל הזמן הזה טעיתי? הרבי כותב באחד המכתבים שלו שהאדם האמיץ זה האדם שמסוגל להגיד, כן, טעיתי 20 שנה. כן, טעיתי 30 שנה, אני חוזר בי, כן. האדם הגיבור האמיתי זה האדם שאם זה אמת שצריך לתקן משהו, אם זה אמת שצריך לעשות חשבון נפש מסוים, אז אני עושה את זה בלי שום חשבון. אני מסוגל לומר, טעיתי לעצמי גם אחרי זמן ארוך, ואפילו אחרי זמן ארוך מאוד. זה יכולת פנטסטית, זה יכולת לא רגילה, והכי קשה, אנחנו יודעים שיש לנו טבע, ויש לנו טבע שני. טבע ראשון וטבע שני. מה קורה לאדם בטבע שני? זה הופך להיות חלק ממנו, חלק מהאישיות שלו. אחרי שהאדם מתרגל בטבע שני למשהו מסוים, הוא מתחיל להצדיק את אותו דבר בכל דרך שהיא. ואז מתברר שהאישון לא רק שהוא לא מזיק לבריאות, אלא הוא מחיה את האדם. הוא נותן בריאות, הוא מוסיף אריכות ימים. וכל מה שאני אומר לכם שמעתי באוזניי מאנשים מעשנים כבדים, זה אישון מאריך ימי האדם. למה הוא צריך להגיד את זה? למה הוא צריך להגיד דברים הפוכים? למה? מפני שאחרי שהוא יתרגל לזה בטבע שני, אומר הרבי, לא מספיק שהבן אדם אם הוא אמיץ הוא מסוגל להודות בטעות, ולא מספיק שהוא מסוגל להודות בטעות אחרי שהוא עושה אותה הרבה זמן. אם הוא עשה אותה כל כך הרבה זמן שהיא הפכה להיות לו טבע שני, זה דורש ממנו מאמצים הרבה הרבה יותר גדולים כדי שהוא יחזור, והאמיצות הולכת ועולה, הולכת וגואה בכדי שהוא יוכל לעמוד בזה. וכאן אני מגיע לדבר הכי, איך אומרים, אמיתי ואולי טיפ טיפונת מעצבן. אחד הפוסקים בארצות הברית, הרב משה פיינשטיין, מספר לתלמידים שלו, הוא אדם גדול, שהוא מספר, זה סיפור, הוא מספר על הרב שלו ברוסיה, שהרב שלו היה לו חבר, חבר שצמחו ביחד, גדלו ביחד, היה להם קשר נפשי. והחבר הזה, אז הם עשו תנאי אחד עם השני, שאחרי 120, מי שיפטר ראשון יבוא לשני ויספר לו מה עלה בדינו. אתם יודעים שהאדם הוא יצור סקרן. אחד הדברים הכי מסקרנים זה מה קורה שם. למה? כאילו כבר גמרנו כל מה שקורה פה, אנחנו כבר יודעים הכל. מה קורה שם? וואטסאפ. מה קורה למעלה? וואטסאפ. מה למעלה? זה מה שחשוב. אז הוא שואל, מה זה? הוא הגיע אליו בחלום, ככה מספר הרב פיינשטיין. הוא הגיע אליו בחלום והוא אמר לו משפט פולח כליות ולב. הוא אמר לו ככה, תראה, תקשיבו טוב, תראה, עם העבירות שלי הסתדרתי. איכשהו החלקתי את זה. אתה יודע, טעיתי, הייתי אנוס, לא זה. עם המצוות שלי לא הסתדרתי. הוא שואל אותו, מה הכוונה? מה זה עם העבירות הסתדרת היום? הוא אומר, עבירות, אתה יודע לפחות שעשית מעשה לא נכון. עצם זה שאתה יודע את זה, זה כבר מוריד לך המון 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 המון. כאילו בדין של מעלה זה לא שטן משחית. מקבלים אותך, בסדר, אתה יודע שטעית, העיקר שאיך אומרים, הרגשת שאתה... המצוות שעשיתי. הדברים החיוביים שעשיתי, אבל שעשיתי אותם לא בשלמות המתאימה, שעשיתי אותם לא לפי הכוחות האמיתיים שיש לי, עליהם באו אליי בטענה, על המצוות באו אליי בטענה, לא על העבירות. מוריי ורבותיי, האומץ הגדול ביותר של האדם הוא לבוא ולהודות שגם המעשים הטובים שכל כך הייתי בטוח בהם, שהם כל כך טובים והם כל כך מושלמים, מתברר שהם לא כל כך מושלמים. מתברר שהייתי יכול לעשות אותם טוב יותר. זה אומץ, זה גבורה. לבוא ולהגיד על טעות היא טעות, זה קל. להגיד על עבירה שהיא עבירה, זה קל. ולכן כשבן אדם אומר אותו מיד סולחים לו, כמו שכותב האדמו"ר הזקן בתניא באיגרת התשובה, אינו זז משם עד שמוחלים לו. רק תגיד לאלוקים, חטאתי,
גמרנו, העסק נגמר, ולא מזכירים לו לא דבר ולא חצי דבר מיום הדין לעונשו על כך. גמרנו. אבל על המצוות שלך אתה לא מבקש סליחה. על המעשים הטובים שעשית, אתה לא רואה את החיסרון שיש שם. זאת אומרת, זה הקושי. אדם אמיץ זה אדם שמוצא גם בדברים הטובים שהוא עשה, שזה לא הכי שלם, הוא יכול להודות בזה, הוא יכול להבין, נצרך ממני לתקן. התורה אומרת בפרשת, בספר שמות, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. כשבן אדם רוצה להרים את הראש, כי תישא את ראש. כשבן אדם רוצה לעלות, בן אדם רוצה להצליח, בן אדם רוצה להגיע לאיזושהי דרגה עליונה רוחנית, מה הוא צריך לחפש בעצמו? אומרת התורה, לפקודיהם. פקודיהם זה מלשון פקוד פקדתי, זה זכור זכרתי, ויש גם כן ונפקדת כי פקד מושביך. אם אתה רוצה להרים את הראש שלך, אתה צריך לחפש איפה הם הדברים, איפה הם החסרונות, איפה הדברים שאתה צריך לתקן, איפה הדברים שאתה לא מושלם בהם. מה בן אדם אוהב להגיד כל הזמן? פעם אחד אמר, עמד ודיבר, אני עשיתי ככה וככה, אני תרמתי ככה וככה. עומד מולו בן אדם ואומר, גם אני עשיתי. אז הוא מתעצבן, אומר, מספר משהו יותר גדול שהוא עשה. גם אני עשיתי את זה. עוד יותר גדול, גם אני. תגיד, אתה, יש לך כסף כמו שלי יש? אתה, ההזדמנויות שלך היו כמו ההזדמנויות שלי? אומר, לא לזה התכוונתי. התכוונתי שגם אני תמיד אומר את הדברים הטובים והיפים שאני עושה. זה לא רוחמה. זה לא המהות של האדם. אתה מסוגל לדבר על הפקודיהם גם כן? אתה מסוגל לשים את האצבע גם על הדברים שאתה צריך להשלים? החסידות אומרת דבר מעניין. יש לנו גשמיות ויש לנו רוחניות. הרוחניות היא לא, אי אפשר למשש אותה. את הגשמיות אנחנו יכולים למשש. כמה זמן אתם צריכים לחשוב האם יש לכם וילה עם 5 מפלסים? עד שאתם עונים לי את התשובה. כמה זמן אתם צריכים לחשוב על זה? אבל כשאתם תשאלו, תגידו, האם אתם נדבנים? האם אתם יש לכם חשיבה חיובית על בני אדם? פה אתם תתחילו להתבלבל. על וילה, 5 מפלסים, לא יהיה לכם שום ספקות. או יש או אין, אתם באמצע הלילה תוכלו לענות על זה. אבל על דברים רוחניים, כל דבר רוחני הוא ארטילאי, הוא מופשט. אז אני כן או אני לא. אתה יכול לראות בני אדם עקשנים כמו פרד, והם טועים עם עצמם, האם אני עקשן? אתה יכול לראות אנשים שהם אכזריים, והם טועים עם עצמם, אבל אני אדם טוב. למה? כי כשזה מדבר על מידות, כשזה מדבר על ההרגשות הפנימיות של האדם, האדם יכול לחיות בטעות הכי גדולה. אומר הרבי הרייץ, שיום הגאולה שלו היה י"ב י"ג תמוז, הגענו עכשיו משם, הוא אומר, אתה יודע מה? האדם צריך להיות אמיץ לא בגשמיות, הוא צריך להיות אמיץ ברוחניות. אתם יודעים למה? מכיוון שבגשמיות אתה יודע בוודאות, יש לי, אין לי. אתה יודע מאוד מהר להגיד את זה לעצמך. ברוחניות אתה צריך להיות כנה מאוד כדי לדעת, יש לי, אין לי. אני צודק או אני לא צודק. האמת קיימת איתי או האמת לא קיימת איתי. אומץ הלב, ברוחניות הוא נמצא. אומץ הלב זה שאתה לא יודע מה יהיה אם תעשה את הדבר הזה והזה. אומץ הלב זה מין כוח רוחני שהאדם מקבל לעשות דבר על עיוור. אמרתי, י"ב י"ג תמוז, היה חסיד בשם רבי שמחה גורודצקי. באמצע הלילה לקחו אותו, המשטרה החשאית. האנשים שהיו לוקחים אותם באמצע הלילה, לא היה ברור להם אם הם חוזרים, לא חוזרים, חיים, לא חיים, לא יודעים כלום על עצמם. מה סך הכל האבון שלו היה? שהוא לימד ילדים תורה, הוא אסף כסף בשביל מלמדים אחרים שילמדו, זה היה כל העבירה שלו. אבל בשביל הממשלה באותם הימים זה היה סיביר. עיקר מה שהם רצו זה שהוא יגלה על חברים נוספים. מי הם התלמידים שלמדו אצלך? מי הם ההורים ששלחו את הילדים שלהם ללמוד אצלך? מי הם המלמדים הנוספים שייתן מלשינות? זה היה הדבר הכי חשוב בשבילהם. ואז
הוא לא פותח את הפה. הוא חוטף מכות, עינויים, ייסורים, לא פותח את הפה. אז הם, כדרכם של קומוניסטים, עשו תרגילים פסיכולוגיים. אשתו, הביאו אותה למאסר. העמידו אותה מאחורי הדלת איפה שהוא התא שלו. והיא צועקת אליו, אין לנו מה לאכול, אין לנו מה לשתות. לקחו את הילדים, רוצים להעביר אותם לבית יתומים. נותנים לי מכות. היא מדברת אליו בשפה היהודית שביניהם, שפת היידיש. הוא שומע איך נותנים לה הצלפות ואיך היא צורחת מכאב. הוא יכול להישבע שזה אשתו. בעל לא מכיר את אשתו, לא מכיר את הקול שלה. והיא אומרת לו, שמחה, תגלה, אחרת כולנו נמות. הוא נמצא בפנים, והוא לא יודע, הוא יודע, כל השם שהוא יגיד, קורע את המשפחה, שולח אותה לסיביר. כל אדם שהוא יגיד, אחת דתו. ואשתו מתחננת, הוא לא יודע מה לעשות. זה אומץ לב שהוא למעלה מהשכל. השכל אין לו מה להגיד כאן. אתה פשוט מחזק את עצמך על לא כלום. זה אומץ לב. הוא לא אמר אף מילה. אמר, אני אקח הכל על עצמי. אני לא אומר על אף אחד, אף אחד. אני לא הורס את החיים של אף אחד. שלחו אותו לסיביר. כמה עשרות שנים. הוא חזר משם שבר כלי בגוף ובנפש. והוא נכנס הביתה. הוא זכה עוד לעלות לארץ, הוא האריך ימים, זה מעניין. יש עליו מוסד בכפר חב"ד, אור שמחה, על שמו. הוא מגיע הביתה, שואל את אשתו, איך עמדת בכל האיסורים הללו? מסתכלת עליו, אמרת, איזה איסורים? המכות, ההצלפות, הילדים שנשלחו לבתי יתומים, הבעיה הכלכלית שלא נתנו לך תלושי מזון, אני לא יודעת על מה אתה מדבר, שמחה. תגידי, לא לקחו אותך לכלב והצליפו לך מכות ליד התא שלי ואת ביקשת ממני שאני אגלה על אחרים? לא. מעולם לא לקחו אותי, מעולם לא הוציאו אותי, כלום. הם היו כאלה, מה שנקרא, בנדיטים, שהם ידעו לחכות והם ידעו להכניס אותך, כמו שאומרים, ללופ פסיכולוגי כדי שאתה תגלה, כדי שאתה תוציא. מה הדבר היחיד שהחזיק את החסיד הזה? מה הדבר היחיד שהוא עמד בו בתוקף ובחוזק? משהו שהוא למעלה מהשכל. אומרת החסידות, אומץ. זה לא משהו שבנו עם הבנה והשגה. זה השראה. אומץ זה השראה שהאלוקים נותן לאדם. אני עומד עד הסוף בדבר. אומץ זה ברכת שמיים. אומץ זה מתנה מפי עליון. אבל אנחנו יכולים לעשות איזשהו כלי כדי לקבל אומץ. אחרי שהבנו, לפחות בקווים כלליים, אומץ מהו, מה הכלים שאנחנו יכולים לעשות כדי שיהיה לנו יותר אומץ בחיים שלנו? כמה שזה חשוב. כמה פעמים אנחנו צריכים ללכת, כמו שאומרים, על עיוור, על איזשהו דבר, אבל שיהיה לי טיפ-טיפונת של כוח רק. אלוקים, רק תן לי כוח ללכת אחרי האמת שלי, אחרי מה שאני חש. אני לא רואה, הכל אפלה. אומרת החסידות דבר מעניין. תפילין מניחים על היד ועל הראש. תפילין של יד הן נמוכות יותר. תפילין של ראש נעלות יותר, גבוהות יותר. מדוע מברכים דווקא על התפילין של יד? מדוע דווקא את התפילין של יד מניחים ראשון על היד ולא את התפילין של ראש? הרי הן חשובות יותר. אומר מורנו הבעל שם טוב דבר מעניין. אומר, תפילין של יד מלמדים, מסמלים את האדם הפשוט יותר, איש המעשה, האיש של הידיים. תפילין של ראש מסמלים את איש המחשבה, את האדם החכם יותר, המוצלח יותר. באה התורה ומלמדת את האדם כל בוקר, תתחיל עם הבוקר שלך בזה שאתה שם את התפילין של יד על היד ותחדיר לעצמך את האמת הפשוטה הזאת שישנם אנשים שנראים לך פשוטים אבל הם יותר טובים ממך. הם יותר טובים ממך
ועליהם דווקא מברכים, ולאלוקים יש מהם נחת. היהודי מתחיל את היום שלו באומץ הלב, שהוא יודע לבוא ולהגיד לעצמו, אני לא הכי מושלם. יש פשוטים ממני, יש כאלה שנראים נמוכים ממני, והם הרבה הרבה יותר טובים ממני, הם הרבה יותר נעלים ממני. סוד כמוס, כותב אותו הרבי באיגרות שלו. ככל שהאדם הוא יותר גדול, והוא יודע שהוא יותר גדול, והוא מבין שהוא יותר גדול, התחושה שלו שהוא יותר קטן. ככל שהאדם הוא יותר עוצמתי, יושב עליו, רוכב עליו היצר הרע, השטן בכבודו ובעצמו, ונותן לו תחושה, אתה כלום, אתה אפס. מי היה הראשון שהרגיש את התחושה הזאת? שאול המלך. מגיע אליו שמואל ואומר לו, וכי קטן אתה בעיניך? אתה חושב שאתה קטן? אתה ראש שבטי ישראל אתה. למה הוא היה צריך להגיד לו את זה? מכיוון שכאן תמון הסוד. ככל שהאדם גדול יותר, הוא חש, לא מבין, חש, שהוא קטן ושולי וחסר משמעות, ומילה שלו לא תשנה לכאן ולכאן, ואז הוא מרשה לעצמו לעשות עוד שטויות בעקבות זה. ועל זה אמרה הגמרא במסכת סוכה, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. וכולם עומדים ושואלים, מה זאת אומרת? האדם גדול באמת לא שהוא יצרה יותר גדול מהשני? אם יש אדם שהוא, איך אומרים, רב גדול, אז הוא יש לו יצרה לגנוב יותר מאשר הגנב העירוני? לא. כל הגדול מחברו, מי שיש לו עוצמות יותר גדולות, יש לו יצר הרע שמחליש אותו ונותן לו תחושה, אתה אפס, אתה כלום, אתה לא יכול להגיע לכלום, אתה לא צריך להתרגש מעצמך ואתה לא צריך להאמין בעצמך. וכשאנחנו מדברים על אומץ הלב, העבודה הראשונה של האדם זה לדעת, יש לי כוחות, יש לי עוצמות. זה הדבר הראשון, בין אם אני מכיר אותם ובין אם אני לא מכיר אותם, בין אם אני מזהה אותם, בין אם אני לא מזהה אותם, בין אם אני מאמין בהם, בין אם אני לא מאמין בהם, יש לי עוצמות. הרוצח הראשון בעולם, קין, רוצח את אבל. חוץ מכבודכם, התורה מתארת איך הוא עשה את זה. הוא לא ידע מאין הנשמה של האדם יוצאת, אז הוא דקר אותו מפה ומפה ומפה, ולכן יצא ממנו הרבה דם. ולכן אומר האלוקים, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. הוא ניסה בכל דרך להוציא לו את הנשמה. מוריי ורבותיי, אני כבר שנים שואל את עצמי, מאיכן מכניסים את הנשמה? מאיכן מוציאים? אני כבר יודע שקין לא ידע, אבל מאיכן מכניסים אותה? עומד לפניך בן אדם כפו, עומד לפניך בן אדם יבש, עומד לפניך בן אדם עצוב, עומד לפניך בן אדם מדוכא, איך מכניסים לו נשמה? אומרת התורה, אין לזה דרך אחת. כשם שקין לא ידע איך להוציא את הנשמה, והוא ניסה בכל מיני ניסיונות, מקדימה או מאחורה או מן הצדדים, דעו לכם שגם להכניס נשמה במישהו, להכניס חיות במישהו, להכניס אמון עצמי בבן אדם, להכניס אומץ בבן אדם נוסף, זה לא תפריט אחד, אין לזה דרך אחת. אתה צריך לחפש כל הזמן דרכים לאורך כל הדרך, ולנסות פעם אחרי פעם אחרי פעם בלי להתייאש. משה רבינו, אביהם של נביאים, הוא יורד מהר סיני עם לוחות הברית בידיים, הוא מקבל עם שרוקד סביב עגל זהב, ואז הוא שובר את הלוחות. רש"י, כשהוא מתאר את המעשה שמשה רבינו עשה, אומר שנשאו ליבו לשבור את הלוחות לעיניהם. נשאו ליבו לשבור את הלוחות לעיני בני ישראל. מה הוא רצה במעשה הזה? הוא רצה להרעיד את לבבם. הוא רצה לנענע את אמות הסיפים. הוא רצה לתת להם תחושה, מה זאת עשיתם? מוריי ורבותיי, כמה פעמים
בתוך מערכת זוגית, או הגבר או האישה רוצים לזעזע את בן הזוג או בת הזוג, בדרך כלל נשים יודעות לעשות את הדרמות האלה יותר. אם אתה ככה, אם אתה ממשיך בכיוון הזה, אני רוצה להתגרש, אין לי מה להמשיך. דרמות, זעזוע. כמה פעמים ניסינו לזעזע בן אדם שעומד מולנו ולא הלך לנו? אתם חושבים שרק לנו לא הלך? גם למשה רבינו לא תמיד הלך. במקרה הזה, כמו שאומרים, עם העגל והמחולות והזריקה של לוחות הברית, מיד פסקו המחולות, הוא הצליח לזעזע אותם. אבל במקרה אחר, לא מזמן קראנו בפרשת קורח, משה רבינו לוקח את כל כבודו ואת כל מעלתו, והולך לדתן ואבירם המושחתים, כדי לנסות להרגיע אותם שלא יגדילו את המחלוקת, ודתן ואבירם יצאו ניצבים פתח או עליהם, הם נשיהם וטפם, והם צוחקים על משה רבינו בפרצוף. אומרת הגמרא, כסבור משה רבינו חשב שיסעו לו פנים, אני באתי אליכם, ירדתי אליכם, אז אולי הם ככה, אולי הם יחזרו בהם, אולי הוא מגיש להם סולם והם ירדו מהסולם שהם טיפסו עליו. הוא אומר, אולי זה ילך. לא נשאו לו פנים, נאלץ משה רבנו לשתול אותם באדמה עם כל הכנופיה הזאת של קורח, עם כל הדת קורח. מוריי ורבותיי, משה רבנו ניסה, הוא ניסה בעגל, הוא ניסה בקורח, פעמים שזה הלך, פעמים שזה לא הלך. מהו המסר בשבילנו? כשאתה רוצה להוציא נקודה של אומץ, להביא חיים לבן אדם אחר, להכניס בו נשמה, אתה מנסה בכיוון זה, בכיוון אחר, אתה צריך לנסות בכל מיני אופנים, בכל מיני צורות. אין דרך אחת. לא בטוח שתצליח שתלך בדרך הזאת, ולא בטוח שלא תצליח. ממך נדרש לנסות שוב ושוב. אומר האדמו"ר הזקן בספר התניא בפרק מ"ב, אתם יודעים מה? החושך הכי קשה זה כשבן אדם הולך בתחילת הדרך, בסוף הדרך הוא רואה אור. אבל כשבן אדם בתחילת הדרך והוא הולך והולך, כל הזמן יש לו רק מפריעים באמצע הדרך, רק מונעים. יש לו איזו אמונה שהוא מאמין בה, והוא הולך והכל חשוך, אומר האדמו"ר הזקן. הכל לא נראה, ורק האדם שמצליח להמשיך הלאה גם כשחשוך, וגם כשלא רואים שום דבר, ולא מתפעל מאותו החושך, רק אחרי שהוא צולח, כמו שאומרים, את הנהר דינור הזה, את הקושי הזה, הוא צולח אותו, מצליח לעבור אותו, סוף כל סוף, הוא מגיע לנקודה של אור, נקודה של הצלחה. מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא? אבינו מלכנו, תן לנו אומץ, תן לנו כוח באותם רגעים של חושך שאנחנו לא מקבלים פידבק, לא מקבלים השראה, לא מקבלים ברכה, לא מקבלים עידוד מאף אחד מסביב. אנחנו לבד, לבד, לבד עם האמונות שלנו. שם אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, באבינו אב הרחמן, תן לנו השראה של אומץ שנוכל הלאה להתקדם, שנוכל הלאה להתקדם ולא להתפעל משום דבר, להמשיך הלאה. מה בכל זאת אנחנו יכולים לקחת ככלי כאן בחיים שלנו כדי שנקבל אומץ? אומר הרבי בראשי תיבות, זה מילה אחת, קבלת עול. אדם שיש לו קבלת עול, זה האדם שיקבל אומץ מלמעלה. הכלי לאומץ, שימו לב טוב, הכלי הוא תמיד דומה לאור. האור של האומץ זה למעלה מהשכל. כיוון שהאור הוא למעלה מהשכל, גם הכלי, כדי להכין את הכלי, כדי לקבל שבתוכו ירד השפע העליון, גם הכלי צריך להיות למעלה מהשכל. מהו למעלה מהשכל שיש לנו כאן בעולם הזה? זה קבלת עול, צנועה של ביטול. כשבן אדם עושה דברים באופן של ביטול, למה? ככה? אשרי העם שככה לו, אז הוא מקבל השראה מלמעלה, השראה של אומץ, הוא מקבל סייעתא דשמיא לעבור את כל המצבים הפחות נעימים.
אז איך עושים קבלת עול? איך מפנימים קבלת עול כדי לקבל אומץ? אומר הרבי, בשביל זה צריכה להיות התמדה במחשבה. צמד מילים, התמדה במחשבה. מה אתם אוהבים יותר, לדבר או לחשוב? את האמת אבל. לחשוב? לדבר זה קל, לחשוב זה קשה. בקבלה כתוב שרחל אמנו היא סמל הדיבור, ולאה היא סמל המחשבה. גם בתור נשים, עם רחל יעקב אבינו דיבר יותר, עם לאה זה היה קשר טלפתי, מחשבה. וירא השם כי שנואה לאה, כתוב בקבלה, וירא השם שהמחשבה שנואה על בני אדם. שונאים לחשוב, הם מעדיפים יותר לדבר. איך אומרים? בוא נדבר על זה, בוא נתוועד על זה. היו חסידויות כאלה שהרגילו את החסידים שלהם לחשוב הרבה. אז האדמו"ר היה יושב עם החסידים וחושב איתם בצוותא, יושבים בהתוועדות וחושבים. בואו נראה אם אתם תשארו אצלי בהתוועדות ככה חצי דקה. יושבים ביחד וחושבים. הייתה פעם אישה אחת שהייתה צריכה ללדת, קראה ללדת, אבל עד לא יצא. אז הצעקות שלה הרקיעו שחקים, וזה היה שבת. אז החליטו בני משפחה שלה לקחת איזשהו גוי וללמד אותו את השם שלה, ושהוא ייסע בשבת לצדיק שהיה בכמה עיירות סמוכות ויבקש להתפלל עליה. הצדיק הזה היה צדיק לבית רוז'ין. אצל רוז'ין היו נוהגים הרבה לשתוק, לא מדברים הרבה. גם פה בתל אביב היו צדיקים לבית רוז'ין גרים. שתיקה, הרבה שתיקה. אז הגוי הזה נסע בשבת ו... אמר לצדיק את השם של היולדת, והיא ילדה, והוא חזר בשבת. אבל החסידים היו סקרנים, אז הם אמרו לו, מה ראית שם? מה היה שם כשהגעת לחצר של הצדיק, של הרבי? מה ראית שם? אז יש ביטוי, גוי המשיח לפי תומו, כשגוי שלא מבין שום דבר אומר משהו, יש בזה גם אמת הרבה. אז אמר שם, ראיתי בן אדם אחד יושב בראש השולחן ושותק, וכולם מקשיבים איכשהו שותק. כשאנחנו מדברים על מחשבה, זה דבר ראשון שתיקה. היכולת לחשוב זה היכולת לשתוק. זה היכולת להתבונן בדבר אחד, בנקודה אחת, ולא דקה אחת, אלא הרבה זמן. זה שלב ראשון. שלב שני עמוק יותר. אומץ הלב. יש בספר התניא, גרסאות שונות למשפטים שונים. ספר כזה עבה יצא על ספר התניא, גרסאות שונות בספר התניא. בפרק חפאי של הספר הוא אומר כזה ביטוי, בגבורה באומץ הלב. בגבורה באומץ הלב. גרסה נוספת לאותו משפט, באומץ הלב בגבורה. זה נשמע כמו חילופי מילים, בגבורה באומץ הלב, או באומץ הלב בגבורה. אבל חסידים היו מסבירים ככה, בגבורה באומץ הלב, יש בן אדם שאין לו פחד. אין לו פחד. למה אין לו פחד? מפני שיש לו הבנה שאין ממה לפחד. שטויות. הוא כזה אדם עם שכל שהוא מבין שהדבר שעומד לפניו לא מפחיד באמת. אין ממה לפחד. זה נקרא בגבורה באומץ הלב. יש לו גבורה ואחר כך אומץ לב. מאיפה בא אומץ הלב? מהגבורה השכלית שיש לו. ויש אנשים אומץ הלב בגבורה. אתה יודע למה הוא לא מפחד? הוא סתם את הלב, הוא אטם את הלב, אז לכן הוא לא מפחד. יש אדם שהלב שלו פתוח, אבל הוא מבין שאין ממה לפחד. יש בן אדם שלא מפחד, אתם יודעים מה? תיקחו ילד בן שנה וחצי, תעמידו אותו מול אריה. הוא יעמוד ויצחק, חתולה.
למה? הוא לא מבין מה זה. זה אטימות. זה חוסר פחד מהאטימות. תעמידו את שמשון הגיבור מול האריה, אז מה הוא יגיד? חתולה. למה? אני אקרא אותו כמו שהוא שיסף את האריה שם. בסיפור התנ"כי, הוא לא מפחד גם כן. אבל זה לא מפחד מפני שיש לו הבנה שהוא יכול להתגבר על זה, וזה לא מפחד כי הוא בכלל לא מבין על מה מדובר. מה החידוש? החידוש שגם אומץ לב שבא כתוצאה מאטימות הלב, זה גם דרך. זה לפחות השלב הראשון כדי שאנחנו נעלה מעלה. אז עד כאן נקודה אחת. עברנו בפרק חפאי לפרק מם בספר התניה. שם אומר האדמור הזקן, גם כן שני גרסאות. ואומץ הלב והמוח, זה גרסה אחת. גרסה שנייה, ואומץ הלב להמוח. מה אומרת הגרסה השנייה? אם אתה רוצה שיהיה לך אומץ הלב, תשתוק. מי ישתוק? הלב. רק הלב? לא, גם המוח. איך אומרים? תאטום את המחשבות. לפעמים שאנחנו צריכים להתקדם הלאה בחיים, המחשבות עוצרות אותנו, הרגשות עוצרות אותנו. לפעמים נדרש מהאדם כדי ליצור כלי לאומץ הלב, כדי שהוא יוכל להחזיק מעמד באומץ הלב, הוא צריך לעשות איזושהי נקודה מסוימת שאומרת לעצמו, עזוב, לא מרגיש, לא חושב, ממשיך הלאה, לא מתחשב בשום דבר, אחרת הוא לא יחזיק מעמד. זה שתי הגרסאות האלה בספר התניה. אומץ הלב צריך להיות גם ללב עצמו, לאטום אותו במצבים מסוימים, להיות אפתי, כן, אתה מתחיל עם זה, ואחר כך אתה עוצר את המחשבות, ורק ככה אתה יכול לעבור את מנהרת הזמן, הזמן האפל, הזמן השחור, הזמן שדברים לא ברורים, הזמן שאתה לא יודע איך אתה משתחרר ממנו. וכאן טיפ נוסף איך אנחנו מגיעים לאומץ. כתוב בחסידות שאומץ בא בהשראה לאדם כתוצאה מזיכרונות. אומץ מתגלה באדם כתוצאה מזיכרונות טובים. זיכרונות. הזוכר למזכיריו טובות זיכרונות, אנחנו אומרים בתפילה של ראש השנה. כשבן אדם מקבל אומץ, הפירוש הוא שהוא זוכר הרבה דברים טובים שהיו לו, הרבה דברים טובים שהוא חווה בחיים, הרבה מאורעות חיוביים שזיכה אותו האלוקים. ואז הוא אומר, ריבונו של עולם, כל כך הרבה דברים טובים עשית לי, אתה יכול לעשות עוד משהו. אני מאמין שיכול להיות משהו יותר טוב. ואז הוא מתמלא באומץ, אף על פי שאין לו בדל חוט שהוא יכול לבוא ולהבטיח לעצמו, זה באמת ככה יהיה, אבל האמונה שלו מושכת עליו את האור הזה, מפני שהוא מאמין שזה ככה יהיה, בעקבות הזיכרונות הטובים של הדברים הטובים שהיה לו בעבר. מוריי ורבותיי, אם אנחנו רוצים להיות כנים, אנחנו טיפוסים שזוכרים דברים רעים. אנחנו זוכרים שלילה. אנחנו לא זוכרים דברים טובים. אמר פעם אחד הצדיקים, הנחה גוררת הנחה. אני מדבר על הנחה כעת באלף, לא הנחה ב-A. הנחה, אצל הישראלים, הנחה ב-A גוררת הנחה. כן, הנחה גוררת הנחה. כשבן אדם נאנח, אוי, האוי הבא יבוא עוד מעט. ואם האוי הראשון היה סתם, אוי, אימאלה. אז האוי הבא יהיה אוי אבאלה, אבל אמיתי. והודעה גוררת הודעה. כשבן אדם מודה על הטוב שיש לו, זוכר את הטוב שיש לו, ויודע שאחרי הכל, עם כל הדברים הלא נקיים, והלא שמחים והלא חיובים שיש לי בחיים, אבל יש לי על המון המון מה להודות, על נפלאותיך וטובותיך שבכל יום עמנו. וכשבן אדם יש לו את הנקודה הזאת והוא מפנים אותה, אז הודעה אחת גוררת הודעה שנייה. אומץ אחד גורר אומץ שני. עכשיו כמה מילים בנוגע להשפעה שלנו על הזולת. דיברנו על האומץ של האדם ביחס לעצמו, איך הוא מעורר בעצמו את האומץ, ואני אעשה סיכום עוד מעט. אבל יש גם את האומץ של האדם ביחס לעשייה שלו עם הזולת. אז קודם כל, עצם זה שדוד המלך חזה את זה מראש בספר התהילים, הוא אומר בספר התהילים, אל תהיו כסוס כפרד, אין אבין.
לא יודע, למה נפל על הסוס ועל הפרד דווקא? כאילו, מה הם עשו לו? מה לא בסדר בסוס והפרד? אומר רש"י, שהסוס והפרד, אתה צריך להישמר מהם, גם כאשר אתה תולה עליהם שרשראות ותכשיטים. אתם יודעים שבעבר, רואים את זה בתמונות, היה מקובל, אלה האצילים, הפריצים, הפרעו והחיילים שלו, הם שמו על הסוסים כל מיני תכשיטים. באמת, הסוס אוהב את התכשיטים האלה. אבל הוא כזה טמבל, שהוא לא מבין שאני עכשיו באתי לשים לו תכשיט, באתי לשים משהו לטובתו, לכבודו, לא באתי להערה לו. אז הרבה פעמים הסוס נושך את האדם, אז כשבאים לשים לו את הרסן על הפה, אז זה ברור שהוא נושך. אבל זה מובן גם כן למה, מכיוון שהוא לא רוצה להיות עם הרסן, הוא רוצה להיות משוחרר. אבל גם כאשר אתה שם עליו, אומר רש"י, את התכשיטים, גם אז הוא נושך אותך. בא הפסוק, בא דוד המלך אומר, אל תהיו כסוס, כפרד. כשהקדוש ברוך הוא נותן לכם דברים טובים, אל תנשכו אותו. אל תחשבו שהוא בא לעשות לכם רע, הוא בא לעשות לכם טוב. הרבה פעמים שאנחנו עומדים בפני בני אדם, אנחנו מרגישים שהם סוס ופרד ועוד יותר גרוע מזה. אני באתי רק להטיב איתך, אני באתי רק לעשות לך דברים חיוביים, ומה אתה עושה לי בחזרה? סוס ופרד, אתה נושך אותי בכל כיוון. אני נותן לך תכשיטים. אני לא יכול לשכוח את זה. היה אצלי פעם זוג, שהאיש קנה לאשתו ליום נישואים, תכשיט ב-10,000 שקל. זה לא הרבה כסף, קצת. ב-10,000 שקל. עכשיו, למה הם הגיעו אליי? כי הם רבו. למה הם רבו? בגלל התכשיט. למה הם רבו בגלל התכשיט? משום שהיא הסתכלה על התכשיט, היא אמרה שאני לא אוהבת את זה, אמרת לך שאני לא אוהבת את זה, ושאני לא רוצה שתקנה לי דבר כזה, והיא זרקה את זה על הרצפה. והוא נורא נפגע. ומאז הם רבים. עד שהם באו אליי. שאלתי את האישה, מה זה? אז היא אומרת לי, שיכבד אותי. שיכבד אותי. אני ביקשתי שאת זה לא יקנה לי. אז הוא קנה לי בכוח. אמרתי לה, כמה נשים במזרח התיכון רוצות שלא יקנו להם תכשיטים והבעל קונה להם ב-10,000 שקל? כמה? תגידי לי סתם שאני לא יודע, אולי 20 ב-10, אני מוכן... מה? כמה כאלה את חושבת? כמה נשים היו מתות שהבעל שלהם יקנה להם תכשיט ב-500 שקל והוא לא קונה להם? אז מה? ואת, איך אומרים, תראי, אני מסכים איתך, אפשר להגיע לדיבור, אבל קודם כל צריך להגיד תודה. קודם כל צריך הערכה, קודם כל צריך לתת... לפעמים עומד לפניך בן אדם שלא מעריך את מה שקורה, והוא עוד נושך אותך. אתה שם עליו תכשיטים ואתה עוד נושך אותך. אומר לו דוד המלך, אל תהיה כמו סוס, זה לא מתאים, לא יפה. זה לא אנושי, זה לא בן אדם. לפעמים אתה עומד בפני בן אדם, ואתה מנסה לשכנע אותו, ואתה מסתכל על הפנים שלו. פסל. מדי פעם אתה רואה איזה משהו בגבות זז, אתה יודע שהוא לא ציור. לא זז. לא שומע כלום. הרבי הרייץ מתייחס לזה באחד המכתבים שלו, והוא אומר, תדע לך שאין באמת בן אדם כפוא. אין בן אדם כפוא. אתה אומר ואתה אומר ואתה לא רואה על הפנים שלו שום דבר, לא מעניין אותו, לא התרגש ממך, לא התפעל ממך, לא שמע אותך, דע לך זה הכל שקר, שקר וחזב. בתוך תוכו הוא שומע אותך, בתוך תוכו הוא מפנים. אומר הרבי הרייץ, אבל בשביל להמשיך להתעסק עם בן אדם כזה, מה צריך? אומץ הלב. כי אתה לא רואה כלום. אתה רואה הכל יבש, הכל אטום, שום דבר לא זז, הוא לא מקבל את מה שאני אומר, הוא לא שומע, לא מגיב. ואם אתה תמשיך הלאה ותמשיך הלאה ותמשיך הלאה ותמשיך הלאה ובאומץ, ובאומץ הלב, בסופו של דבר אתה תנצח, ואתה תנצח בגדול. מוריי ורבותיי, איך מפשירים קרח כזה? איך גורמים לבן אדם שאתה רוצה להשפיע עליו אומץ, להשפיע עליו טובה, אבל הוא כפור, הוא קרח, הוא כסוס, כפרד, אין אבין. איך משפיעים עליו? אז אומרת תורת החסידות, שכאשר אתה המשפיע, אתה האדם שמנסה, ברגע שאתה תראה לאדם הזה שעומד מולך הכפו, שגם אתה יכול לטעות, וגם אתה מסוגל לחזור בך, ואתה לא מהאנשים האלה שאם טעיתם אתם לא תגידו אף פעם, תתחיל לספר סיפורים אפילו לא אמיתיים שטעית וחזרת בך, ותשפיל את עצמך על זה.
תעשה את זה פעם, תעשה את זה פעמיים, תעשה את זה שלוש. דרך האדם זה ללכת אחרי החברים שנמצאים סביבו, וגם הוא יודע בסופו של דבר שהוא טעה. למדנו את זה מהגמרא. הגמרא אומרת שכשרוצים להוציא הודעה ממישהו שטעה, מספרים לו כל מיני סיפורים על אנשים שטעו, ואתה רואה, לא קרה להם כלום ולא קרה להם כלום, ואומרים בפניו דברים שאינו ראוי לשמוע אותם, אבל הוא בסוף מודה, בסוף מוריד את הראש. כשאתה רוצה להוריד, כמו שאומרים, קרח ולהפשיר אותו, אתה צריך להפשיר את עצמך קודם. ואם אפשרת את עצמך קודם, אתה תצליח להפשיר אדם אחר. אתה צריך להראות דוגמה שאתה מקבל את האמת ממי שאמרה, וברגע שאתה תראה דוגמה שאתה קיבלת את האמת ממי שאמרה, האדם שעומד מולך יאלץ לקבל את האמת ממי שאמרה, גם אם זה נעים לו, גם אם זה לא נעים לו. ועוד מילה אחרונה, לפני הסיכום ולפני הסיום. כשבן אדם רוצה להשפיע על השני, אחרי כל מה שאמרתי, אנחנו צריכים, אומרת החסידות, להשתמש באותה טרמינולוגיה. יש לנו שיר שאנחנו שרים אותו, כל עדה יש לה את המנגינה שלה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו. אז המנגינה, הניגון החבדי, שגם הרבי נהג לשיר אותו, הוא מחולק לשתיים. המנגינה מחולקת לשתיים. החלק הראשון של המנגינה, זה היא מדברת בסגנון של רגש, של מרירות, של כאב, של הרגשת לחץ ועוני. והחלק השני של המנגינה, זה חלק של שמחה, אומץ הלב, שאני בטוח שאני אנצח. אומרת לך החסידות, כל פעם שאתה רוצה להעביר מסר לאנשים, גם אם אתה צריך להעביר מסר של מוסר, גם אם אתה צריך להעביר מסר קשה, אז בהתחלה זה באמת יישמע קשה. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא. אז אתה רואה באמצע המנגינה עוברת ממצב עצוב למצב שמח. תמיד תמיד כשאתה רוצה להשפיע לבן אדם אחר, גם אם אתה נאלץ להתחיל במנגינה עצובה, ההמשך והסיום שלך חייב להיות מנגינה של שמחה, של תקווה, של אומץ הלב, של ביטחון, שדברים כל סוף סוף כל סוף ישתנו. אז מוריי ורבותיי, אנחנו דיברנו על נושא שהוא נושא עמוק, הנושא חשוב. א', מהו אומץ הלב? ב', איך מעוררים אותו? הזכרנו שאומץ הלב במהותו זה דבר שמימי, זה דבר רוחני, שאתה מקבל אותו כהשראה מלמעלה, זה לא דבר שאתה יוצר אותו בצורה מוחשית, אבל אנחנו צריכים ללמוד איך לעשות לו כלי. אז קודם כל, מה זה אומץ הלב? החייל שהוא מסור מקבל השראה מלמעלה של אומץ. האומץ הכי גדול כאן בבריאה זה ללכת נגד הזרם, נגד בני האדם, ללכת לפעמים בגבורה, הפך הטבע שלנו להיות תמיד בחסד, לעשות לפעמים מעשים של חסד בלי תמורה, בלי כבוד, בלי תהילה, לעמוד מול עצמנו עם חשבון נפש פנימי, להיות מסוגלים להודות על הטעות שלנו. אפילו אם עשינו את הטעות הזאת זמן רב, אנחנו נהיה מסוגלים לעמוד ולהגיד, כן, כל הזמן הזה טעינו, לא קרה שום דבר. ואפילו על מעשים שהיינו בטוחים שהם מעשים טובים, לבוא ולהודות, להסכים שגם המצוות שלנו צריכות תאונות שיפור. לתקן את החסרונות, לא רק מה שנוח לנו, לחזק את מה שחלש אצלנו ולא את מה שכבר חזק, לקחת אחריות על המחדלים שלנו, ולדעת שלפעמים גם אנשים שהם פשוטים מאיתנו הם יותר טובים מאיתנו, לפחות בדברים מסוימים. זה אומץ. זה מהי בחינת אומץ הלב. זה כל הרשימה הזאת. איך עושים את זה? איך יוצרים את זה? איך עושים כלי לזה פה בעולם הזה? א', ידיעה כללית.
יש לנו הרבה יותר כוחות ממה שאנחנו חושבים שיש לנו, הרבה יותר ממה שאנחנו מאמינים שיש לנו. כדי לקלוט את אותם הכוחות אנחנו צריכים לנסות עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם בלי להתייאש, בהתמדה, לדעת להכניס נשמה לעצמנו. אם להוציא נשמה זה דבר לא פשוט, אז להכניס אותה לעצמנו או לזולתנו זה תהליך לא פשוט, ולעשות את זה שוב ושוב בלי להתייאש, בהתמדה, בקבלת עול, לעמוד על נקודה אחת בתוקף, בחוזק, בשעת הצורך, כשצריך לאטום את הלב, לאטום את המוח, העיקר לעבור את אותה בחינה של חושך שבאמצע הדרך, כדי שלא תפריע לנו להתקדם הלאה, לאסוף זיכרונות שגורמים לנו חוזק הלב, והם כלי שנוכל לקבל אומץ הלב מלמעלה, להשפיע שוב ושוב גם על אנשים שמתנהגים כמו סוסים, כמו פרדים, הם כמו קרח כפוש שאי אפשר לשנות אותו, איך אנחנו בכל זאת מנסים, וכשלא הולך לנו אז אנחנו מסוגלים להודות בפניהם על טעויות שלנו, ובזה אנחנו מלמדים אותם שהם ילמדו להודות על טעויות שלהם, ולהיות תמיד אופטימיים, ולפחות בסוף, גם אם בהתחלה היית קצת עם מרירות, אבל הסיומת של ההשפעה תמיד צריכה להיות חיובית. ואני רוצה עוד מילה לסיום. כל הנושא הזה של אומץ שייך לספירת הגבורה. ספירת הגבורה זה ספירת ההגבלה. במאה ה-22 בתל אביב, עיר רבתי, קשה מאוד לאנשים לשמוע על הגבלה. קשה מאוד לאנשים לשמוע על צמצום קיבוץ. אנחנו רק התפשטות. אני זוכר לפני 7 שנים אולי, שם על הקורסה ההיא ישבה איזושהי, אז שם האנשים היו והגברים היו פה. אז ישבה איזו גברת שם, דיברתי אז בשיעור על יראת שמיים. מי היה המומחה שנתן לי נושא כזה בתל אביב, יראת שמיים? הרי תל אביב זה עיר האהבה. איך אתה יכול לדבר על יראת שמיים בתל אביב? אז ישבה שם צדיקה אחת והיא אמרה לי, בסיום השיעור, אחרי שאני מוציא את כל הנשמה על יראת שמיים, היא אומרת לי, כבוד הרב, בשביל מה צריך יראת שמיים? לא מספיק לעבוד את הקדוש ברוך הוא רק באהבה? מספיק רק באהבה. למה צריך גבורה? זה קשה לאנשים להבין את זה. אבל תדעו לכם שעם האהבה אי אפשר לקום בבוקר. מה שמקים אותנו בבוקר זה ההיראה שנאחר את האוטובוס, שנאחר לעבודה, שנקבל כנס, שיורידו לנו במשכורת, וכיוצא בזה. האדם לא זז מאהבה. האהבה זה תזוזות מסוג אחר. התזוזה שקופה את האדם, שמוזיזה אותו באמת, אתם יודעים מה, אם האנשים ייסעו בכבישים באהבה, חבל לנו על הזמן. זה חייב להיות רק ביראה. תעשו לי טובה, באמת. אין מה לעשות, ליראה יש תוקף מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד חשוב. ואנחנו גם בידיעות שלנו, ובאמונות שלנו, אנחנו צריכים לדעת להגביל את עצמנו. יש ספר, איך לחשוב כמו ביל גייטס. אני רוצה לומר לכם, לא בטוח שכדאי לכם, אחרי שקראתי את הספר, לא בטוח שכדאי לכם לחשוב כמוהו, אבל היה דבר אחד שתפס אותי, משום שזה יש לו מקבילה בחסידות. ההנהגה של עוד כבוד קדושת ביל גייטס, שהעובדים שהוא לוקח לתוך החברות שלו, הם תמיד עובדים שאין להם שום ניסיון. תקשיבו טוב, עובדים בלי ניסיון. הרי יש אנשים שיוצאים, הם למדו מחשבים, למדו זה, אז הם רוצים לחפש עבודה. אז אם יש חברה שמוכנה לקבל אותך, זה נס, פלאי פלאים. הוא מקפיד לקחת רק כאלה שאין להם ניסיון, והוא טוען שזה מביא לו את הכסף. למה? הוא אומר, האנשים האלה בלי הניסיון, אין להם דפוס חשיבה, אני מעמיד אותם בראש שלי. אז נכון, אני בהתחלה משקיע יותר בהדרכה, הם עושים טעויות קצת, אבל אחר כך הם שלי. וחוץ מזה, פה אתם רואים את הקומוניסטי שיש בו, אין להם אפילו מחשבות של מרד, משום שהם התחילו אצלי.
מה שאין כן בן אדם שהיה במקום אחר ועבר למישהו אחר, אז קודם כל אם הוא דפוס חשיבה קדום, דבר שני, הוא כל הזמן משווה לדברים אחרים, יש לו מחשבות של מרד. הרבי אומר כל הזמן, צריכים בשנים הראשונות של החיים ללמוד תורה ורק תורה ורק תורה, ולהכניס רק תורה ורק תורה, אחר כך תלמד מקצוע. אבל בהתחלה זה צריך להיות כל כולך טבול בקודש. למה הוא אומר את זה? כי אם כולך יהיה טבול בקודש בהתחלה, אז אתה תהיה של התורה, אתה תהיה של האלוקים, אתה תהיה של הקדושה. זה היסוד. אז נכון, אתה מכניס את עצמך לתוך בועה של שור שנגח את הפרה, ויהיה מי שיגיד איך עושים מזה בדיוק כסף, נכון, אבל בשלב המתקדם של החיים מתברר שאתה בן אדם עם הרבה עוצמות, עם הרבה אומץ לב, ועם הרבה אמונה, ועם הרבה אביציה, והרבה ביטחון עצמי. ובסופו של דבר אתה מצליח יפה מאוד באותו התחום שתלמד אחר כך. מה שאין כן כשבן אדם אין לו את זה, אין לו את היכולת להגביל את עצמו, הוא לא מתקדם לשום מקום. אנחנו עם אהבה יכולים לקייף, אבל אם אנחנו רוצים להתקדם, אנחנו צריכים משמעת עצמית, קבלת עול, גבורה, וזה מה שמביא לאדם את האומץ הלב. ונקודה נוספת לסיום, היה לנו חכם תנא קדוש, קראו אותו רבי חנינא בן דוסא. ועל רבי חנינא בן דוסא אומרת הגמרא שהוא היה כזה ענב וכזה עני, שהיה מסתפק בקו חרובים משבוע לשבוע. מי שיודע מה עושים חרובים לגוף, אז הוא יכל להבין למה היה רק קו ולא יותר. אבל ישנה אמרה של המגיד ממזריץ' על הגמרא הזאת, שהוא אומר, תשימו לב, הדיוק של הגמרא הוא מפתיע. הגמרא לא אומרת שלרבי חנינא בן דוסא לא היה יותר מקו חרובים. היא אומרת, חנינא בני די לו בקו חרובים. היה לו הרבה יותר. אבל הוא היה בן אדם כל כך מקסים, שהיה די לו בקו חרובים. אומר המגיד ממזריץ', אנחנו צריכים ללמוד מזה מסר. שיהיה לנו הכל. זהב, כסף, נחושת, עשירות, הבטחתי לכם כבר וילה של 5 מפלסים בתחילת השיעור, הכל שיהיה לך. אבל שלך, מבחינתך, מבחינת הלב שלך, אני מספיק לי בדי חרובים. מי שמספיק לו בקו חרובים, יהיה לו הכל. מי שרוצה את הכל, גם קו חרובים לא יהיה לו. משום שהכוח של הברכה בעולם הזה, כתוב בקבלה, הוא בא מיצחק אבינו שהיה ספירת הגבורה. הברכות הכי טובות שניתנו לעם היהודי היו על ידי יצחק. לא הברכות של משה רבינו, לא הברכות של אברהם אבינו, הברכות של יצחק. כי מי שמגביל את עצמו זוכה לגבורות רבות ואושר גדול והצלחה רבה. מה שאין כמי שלא מגביל את עצמו, לא בפה, לא במעשים, לא באוכל, לא בתאוות האחרות, לא מגיע לשום דבר. אתם רוצים אומץ הלב? אתם רוצים עשירות? אתם רוצים עושר? אתם רוצים? אז בבקשה, קו חרובים בתיאוריה, שמבחינתכם זה יספיק. הכנסתם את עצמכם לנקודה שאיך אומרים? אני לא אף על עצמי, לא דורש יותר מדי. אם ככה, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני. אתם יודעים למה? למה כל העולם שייך לו? כי לחנינא בני די בקו חרובים. ברגע שאתה יודע להגביל את עצמך בלב, אז לא תצטרך להגביל את עצמך בחשבון הבנק. תודה רבה.